מה אתה עושה? תודה על העזרה. תודה רבה, רק פעם הבאה תשתדל להיות יותר זהיר. טוב, אני אכניס אותך לאוטו כדי שהמשטרה לא תבוא ותראה. עצור, המשטרה! כבר ראינו הכל. שאף אחד לא יזוז שאני יורה. באמת? כן. אוקיי. נלך ליישוב שהוא הרס? טוב. אתה חי? אתה נושם? טוב, צריך להזמין אמבולנס ומהר. יש לך טלפון? לא. יש על הפצוע טלפון? כנראה שלא. יש עליי טלפון? כן, יש. איזה טלפון מפגר, אין לו מקשים. בוא ננסה את זה. מתקשר לאמבולנס. הלו? משה, לא ידעתי שהתקבלת לאמבולנס. טוב, מה שלום הפצועים? בוריס, בסדר איתו? טוב, שמע, נראה לי השיחה הזאת תיקח יותר מדי זמן. כמה זמן? תגיד, שמת לב לפצוע הוא שכאן? טוב, אני אתן לך לדבר עם אדוננו הפצוע. כך, דבר. אני צריך דחוף. זה הטקסט שלי? לא, מה תעשה? אני צריך אמבולנס. זה הטקסט, נכון? אתם הזמנתם אמבולנס? אתה יכול לדבר מהר יותר בבקשה? אתם הזמנתם אמבולנס? כן, לפצוע הוא ששם. אני... טוב, תקשיב. אתה עומד לעבור זריקה קשה?